Thank you.
יצירתי הלכי רוח, או מודס באנגלית לפסנתר סולו, נכתבה בהשראה של קונצרט בית שצבי אבני, ידידי המלחין, הזמין אותי לשמוע, שבו חגי יודן ביצע יצירה שצבי כתב, לפי הזמנתו של חגי, קטעים קצרים שכל אחד מהם הוא דקה בלבד לפסנתר סולו. ישבתי בעניין רב והקשבתי לזה, וכשהיצירה נגמרה, יצא לי קצת לדבר עם חגי, והוא זרק לי אז את הכפפה. למה שלא תעשה אתה את אותו דבר? קטעים קצרים של דקה לפסנתר. ואני אמרתי, אני בהחלט אחשוב על זה. כפסנתרן מגיל מאוד צעיר, היה כאילו הטבעי ביותר שאני אכתוב קודם כל יצירה לפסנתר סולו, ומעולם זה לא קרה. נוצרה אצלי רתיעה מלכתוב יצירה לפסנתר סולו. כתבתי הרבה דברים לפסנתר כמלווה לחליל, יצירות שכתבתי לרעייתי, אלה תלמי החלילנית, לפסנתר וחליל, אבל לפסנתר סולו לא כתבתי בכלל אף יצירה, משום שהייתה איפשהו אצלי חבויה הרגשה שאם אני כותב לפסנתר, זה צריך להיות יצירה משמעותית וכבדה ורצינית. והנה דווקא שם, כשראיתי שאפשר לכתוב קטעים קצרצרים, בלי משמעות מיוחדת, שמתארים אווירה, אז אמרתי, על זה אני בהחלט אלך. זה שחרר כאילו את המעצורים שהיו לי מיצירה לפסנתר, ואז התיישבתי בחודשים לאחר הקונצרט הזה, וכתבתי את המיניאטורות האלה לפסנתר. אם כך, כתבתי יצירות שהן אולי קצת בהשפעה של רוברט שומן, שהוא כתב קטעים לפסנתר ומתאר רק אווירה ונותן להם גם כותרות של כל מה שהוא מרגיש וחושב. אולי אריק סאטי. זה שר נפלא, בצורה נפלאה. זאת אומרת, לפסנתר יש את היכולת הנפלאה גם לשיר, כפי ששופן לימד אותנו. הוא יכול לשיר נפלא. אין אף כלי אחר שיכול להשתוות אל הפסנתר. במהותם אלה קטעים קצרצרים, דקה וחצי, לפעמים שתי דקות, כאשר הראשון קראתי לו מחאה, פרוטסט, באנגלית. הפרק השני, עזיבה, או leaving באנגלית, הוא עזיבה במובן של פרידה, ולכן יש בו עצב. והפרק השלישי, מנוסה, escape, הוא קטע מהיר עם נקודות מוזיקליות קצת כמו ציור של מירו, והוא מתאר פשוט בריחה, מנוסה. הרביעי הוא געגועים, longing באנגלית. געגועים לכל מיני דברים שלכל אחד מאיתנו יש. הוא קטע שוב פעם נוגה, הוא קטע עצוב. והפרק האחרון הוא טוקטה, ותרגמתי את זה לעברית להלימה, הרבצה. טוקטה, כל היצירה כולה היא בשביל המאזין לשבת, להתרווח ולנסות להיכנס למצב רוח המיוחד של כל קטע אחד, כל קטע בפני עצמו.